אני רוצה להזכיר לכם לפני שמתחילים את השיעור, יש לנו שבתון בחג שבועות, זה, אתם יודעים, זה שלושה ימים רצוף, זה יומיים חג ושבת. בארץ זה רק יומיים, פה זה שלושה ימים, בגלל שהגלות, החגים הם יומיים. אז בעזרת השם, שלושה ימים בבית מלון, נלמד כמובן כל הלילה, אוכל כיד המלך, דברי תורה בלי הפסקה, ברוך השם. אז כל מי שמעוניין להגיע, איך אומרים, כדאי להזדרז לפני שלא יישארו מקומות, לא נשאר עוד הרבה זמן עד החג. בעזרת השם היום נדבר קצת על פרשת אמור. אתם יודעים, בארץ כבר קראו פרשת אמור, בגלל שאנחנו שבוע בעקבותם עכשיו. שבוע אנחנו אחריהם, בגלל שבחג פה נפל על שבת, קראנו של פסח, ובארץ כבר הם קראו את הפרשה הרגילה, ומילא זה מה שקרה. טוב, בכל אופן, מי יודע כמה מצוות מהתרי"ג מצוות יש בפרשת אמור? כמה מצוות בפרשה הזאת? בעצם יוצא שהפרשה היא בעצם המשך ישיר של פרשת קדושים, אבל כמה מצוות יש בפרשה, אתם יודעים? חשבתם על זה פעם או לא? כן, 50. לא. פחות או יותר? יש מעל 10% מתרי"ג מצוות בפרשה. מעל 10%. מה זאת אומרת? 63 מצוות יש בפרשה הזאת. 63. אם זה 10% מתרי"ג מצוות, זה 61.3. ממילא, אנחנו 63 מצוות, זאת אומרת יותר מ10% מתרי"ג מצוות רק בפרשה הזאת. וכמה מתוכה מצוות עשה? 24 מצוות עשה, 39 מצוות לא תעשה. סך הכל 63 מצוות. התורה, הפרשה מתחילה, ויאמר השם אל משה אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם לנפש לא יטמא בעמיו. הכהנים, כמובן שזה המשפחה המלכותית. זה לא משפחה רגילה, כולם מבינים שכהנים זה המשרתים בקודש, משרתי השם. בתקופת בית המקדש הכהנים שימשו בתוך בית המקדש, תרומות שהשם אמר לתת אליו בא לכהנים. זאת אומרת, הכהנים הם היד של הקדוש ברוך הוא בעולם הזה בתוך בית המקדש. וממילא יש שאלה. כהן, כיוון שהמעמד שלו הוא שונה משל יהודי רגיל, יש לו יותר כבוד, יש לו יותר קדושה, יש לו תפקיד יותר חשוב, ממילא יש לו גם הגבלות מסוימות שאין אותם אצל אדם אחר. למשל, יהודי רגיל שנטמא, מה זה נטמא? נגע בטעות בגופת מת, מישהו נפטר, נפל לו, נפטר לו ביד, ממילא הוא מיד נטמא טומאת מת. יהודי שנטמא טומאת מת, אז הוא נהיה טמא, אבל אין לו בעיה גדולה, מכיוון שהוא לא צריך ללכת ולשרת בתוך בית המקדש. כמובן שהוא רוצה להתפטר מהטומאה הזאת, אבל הטומאה הזאת לא ממש מגבילה אותו, כמו שבכהן. כהן שהוא מוגבל, הוא לא יכול להיכנס לשרת בקודש. מה מתאר מטומאת מת? אפר של פרה אדומה. אפר, רק אפר של פרה אדומה. בימינו אין פרה אדומה, ומילא כולנו טמאי מתים. כי כולנו עברנו ליד גופה, או שנכנסנו לבית כברות, או שהיינו בבית חולים שמישהו שם נפטר באחד החדרים וכולי. וממילא, או שהיית במטוס ולקחו משם, לקחו גופה לארץ, לקבורה. בקיצור, או שאפילו שאתה נוסע היום בכביש, אתה יכול לעבור מעל איזה גופה שקבורה מתחתיך, ואתה אפילו לא יודע. יכול להיות 10-20 מטר בתוך האדמה לפני 1,000 שנה. איזה יהודי קבור שם, אתה במשך חייך ודאי עברת מעל איזה גופה. אז ממילא כולם בחזקת מאמתים. אבל שיבוא משיח, אחד הדברים שיהיה, זה יהיה פרה אדומה שהיא תהיה עשירית. היה לנו עד עכשיו 9 שהשתמשו בהם. פרה עשירית, היא תהיה האחרונה והיא תשמש בבית המקדש השלישי, וכולנו נהיה טהורים, כי כל עוד מוסיפים על המים האלה של הפרה, אפשר לתאר בזה את כל העם, וממילא אחרי שכולנו נהיה טהורים, יחזרו ימי בית המקדש לקדמותם וכו'. בכל אופן, עכשיו השאלה היא כזאת, אדם נפטרה אשתו, אשתו נפטרה,
הוא מטפל בקבורה שלה, כל הדברים, הוא נמצא בתוך הבית, הגופה מוטלת שם או בחדר בבית חולים, ממילא אין לו בעיה. מה אם הוא כהן? האם מותר לכהן לעמוד ליד גופת אשתו, ליד גופת בנו לא עלינו, גופת אביו? כהן עכשיו הוא צריך לטפל בהם, נכון? או שהוא צריך מהר לברוח ולשלוח את חברת קדישה או שכנים או אנשים שיטפלו בגופה. מותר לו להתאמע? זה הנושא שהפרשה מתחילה. אמור אל הכהנים, כן? תלמד את הכהנים בני אהרון. מה? ואמרת עליהם לנפש לא יטמע בעמיו. תיזהרו לא להיטמע מאנשים שנפטרו מהגופה שלהם, לא להיטמע. אבל התורה מיד נותנת, ויאמר השם אל משה אמור אל הכהנים לנפש לא יטמע בעמיו, כי אם, מה זה כי אם? חוץ ממי? כי אם לשערו הקרוב אליו, מי זה שערו הקרוב אליו? אשתו כגופו. כי אם לשערו הקרוב אליו, לאמו, לאביו, לבנו, לביתו ולאחיו. שומעים? זאת אומרת, יש מספר קרובים שהם יוצאים מן הכלל. כהן, נפטרה אשתו, נפטר אבא שלו, אמא שלו, בן שלו, בת שלו, אח שלו, כל אלה שנפטרו לו מהרשימה הזאת, מותר לו לטפל בגופה, בקבורה, אף על פי שהוא נטמע מזה. פעם בזמנם, אחרי כל שנגמר הכל, היה הולך לכהנים, כהן, מתאר אותו מאפר פרה אדומה. בזמן שיהיה בית המקדש, יהיה אותו דבר, יהיה לנו את אותו אפר, אז באמת אפשר יהיה לתאר. אנחנו, אף על פי שאנחנו טמאי מתים, אסור לנו להוסיף סתם טומאת מת. לכן, הרבה אנשים רצים לבתי קברות, לכל מיני קברות, עדיף לא ללכת בכלל לבית קברות. אישה בכלל אסור לה לדרוך בתוך בית קברות, סכנה בשבילה. השטן מרקד שנשים באות בתוך בית הקברות. גם כן מסוכן עוד יותר. וגבר, או אף על פי שמותר לו, ממש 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 לא מומלץ. זו טעות מאוד רווחת שאנשים חושבים שהם עושים בזה מצווה להיכנס לבתי קברות. אם אפשר לא לדרוך שם, עדיף. גם יש עוד בעיה. אדם נגיד מגיע לקבר של אביו, הוא נכנס לתוך הקבר, אז יש את, כמעט כל אדם שחי בעולם הזה בזבז זרע לבטלה. וכתוב שכל זרע לבטלה ברא משחיתים, ברא סטרא אחרא, ברא כל מיני דברים שהם הלכו לשורש של הטומאה במקום לצד של הקדושה. אבל ממילא הנשמות העבודות האלה שהיו צריכות להתגלגל בעולם ולהיכנס בגוף ולבוא לתיקון, נוצר מהם מזיקים, דברים שהם מזיקים בעולם. והם ברגע שעכשיו לוקחים את אותו אדם ששפך את הזרע ויצר אותם במצב שהם נמצאים כרגע, והילדים של אותו אדם שכן באו לעולם, שאשתו כן התעברה וילדה ילדים, ברגע שהם נכנסים לתוך בית הקברות, שזה מקום של טומאה, אותם חיצוניים יכולים לפגוע באותם ילדים. לכן מנהג ירושלים, אפילו בלוויה של אבא, לא נותנים לבנים להיכנס לתוך בית הקברות. עד הפתח משאירים אותם בחוץ. למה? זה מנהג מימים ימימה, כיוון שחששו לשלומם, אמרו לבנים שערו בחוץ. למה? מספיק שפעם אחת האבא הזה שפך זרע, פעם אחת לבטלה, כבר נבראו מי יודע כמה אלפי מזיקים, וממילא האדם הזה בסכנה. עכשיו הנקודה היא כזאת, יש כמה שאלות לגבי עניינים לגבי בעל ואשתו. אתם יודעים, בזמנם היה יוצא חייל למלחמה, הוא היה נותן לאשתו גט, משאיר לה גט על תנאי. מה זה גט על תנאי? אם תיגמר המלחמה ואני לא חזרתי תוך כך וכך זמן, ממילא את מגורשת ומותרת לכל אדם מתאריך של כך וכך ימים אחרי סיום המלחמה. טוב, חיילים חזרו, לא חזרתי תוך חודש, את מותרת להינשא. עכשיו השאלה על הגט הזה, נכון? אדם שנותן את זה לאשתו, הוא אוהב אותה או שונא אותה? אוהב. אוהב, נכון? הוא אנוכי או שהוא, איך אומרים, מתחשב? זמנש. מתחשב, נכון? אוקיי. אז עכשיו אני שואל שאלה. אדם כזה יצא למלחמה,
לא חזר. אשתו יש לה כבר גט, אז היא גרושה. עכשיו, בא מישהו בסוף ואומר שראו אותו מת. מישהו ראה שדקרו אותו והוא נפל ומת ונשטף עם הים וכו'. בא איזה עדים קשרים, אמרו שכך וכך קרה לו. עכשיו השאלה היא כזאת, האם האישה הזאת צריכה להתאבל עליו או לא? שהוא הלך למלחמה, היא אהבה אותו אהבת נפש. עד היום היא אוהבת אותו אהבת נפש. הוא אוהב אותה אהבת נפש. הוא היה אבא טוב, הכל טוב ויפה. הלך למלחמה, כולם הפקידו גט בידי נשותיהם, כדי שאם לא יחזרו, הם לא יישארו אגונות. כי אישה שבעלה לא חזר מהמלחמה, היא תקועה ברווקות לכל החיים. היא לא יכולה להתחתן כדת וכדין. ויש לנו בדור שלנו דוגמה מתמי ארד, אשתו של הנווט, אירון ארד, שבערך לפני איזה 30 שנה, משהו כזה, הוא נשבע בשבי, ולעולם לא נודע באופן רשמי, לפחות לא לציבור, מה קרה לו. לא יודעים מה קרה לו. אולי מישהו בממשלה יודע ומחביא, יש הרבה סודות כמוסים, אבל הציבור מעולם לא נודע מה עלה בגורלו. זאת אומרת, אפילו עד היום יש סיכוי שאולי הוא חי באיזה צינוק, באיזה מקום. אולי הוא השתגע, אולי עשו לו משהו, אולי הוא חי באיזה מדינה, אולי בכלל שחררו אותו, והוא כבר חי, הוא בכלל לא זוכר את העבר שלו. יכול להיות חס וחלילה, מרוב שעינו אותו, אז השם אני אפילו לא רוצה לחשוב מה יכול להיות שיצא מזה. יכול להיות שהוא תוך יום מת. יכול להיות שהוא אחרי תקופה מת. יכול להיות שקרו כל מיני דברים, יכול להיות שהעבירו אותו כמה ידיים ומכרו אותו וכו', אולי הוא ניסה לברוח, אולי, מי יודע מה. לעולם לא נדע. דבר אחד ברור, שאשתו המסכנה הזאת נתקעה עכשיו מגיל צעיר, שהיא הייתה מאוד צעירה אז, ועד היום היא לא יכולה להתחתן כדת משה וישראל, כי לא ידוע מה קורה איתו. תאר לך עכשיו, היא הייתה הולכת ומתחתנת, פתאום היה חוזר. יום אחד בא, דופק בדלת, הצלחתי לעבור את הגבול, הצלחתי לברוח, והיא כבר הביאה ילדים חדשים עם מישהו חדש, ופתאום הוא מופיע, ואז מתברר שכל הילדים החדשים הם כולם ממזרים לפי ההלכה. קיצור, זו סכנה גדולה מאוד. כדי למנוע את כל המבוכה הזאת וכל הצער הזה, היו החיילים מפקידים גט ביד האישה וכו', כמו שהסברתי קודם. אבל עכשיו השאלה היא כזאת, סוף כל סוף שהוא עכשיו הודיעו שהוא נפטר במלחמה, אבל היא כבר גרושה, יש לה גט ביד, האם היא מתאבלת עליו או לא? מה אתם אומרים? היא צריכה לשבת שבעה? אם היא רוצה, למה לא? אני אשאל אתכם שאלה, עכשיו אדם, סבא שלו נפטר, סבא שלו, לא אבא שלו, מותר לו לשבת שבעה? למה לא? מה הבעיה? יושב על הרצפה. עכשיו לא, סתם, אחד רוצה להתאבל על בית המקדש. הגיע למדרגות של צדיק. הוא אומר, אני לא רק אעשה תיקון חצות 10 דקות בלילה, ויישב על הרצפה ויפקה. אני שבוע עכשיו יושב על הרצפה, שבוע, נרדם על הרצפה, יושב, לא מתרחץ, לכבוד השבוע של 9 באב. מה יש בזה? אדרבה, מצטער על צער השכינה וכו'. אדם מצטער על סבא שלו. אז א', גם אדם שרוצה אפילו להגיד קדיש עבור סבא שלו, כי אבא שלו לא בדיוק אומר, הוא צריך לבקש רשות מאבא שלו להגיד קדיש על הסבא. לא יכול סתם להגיד. צריך לבקש כי זה מצווה של האבא, והאבא לא עושה אותה. צריך לבוא לבקש ממנו רשות. אישה שבעלה, במקרה שהסברתי, פתאום נודע שהוא נפטר במלחמה, ואחרי שכבר קיבלה את הגט שהוא יצא למלחמה, והגט נכנס לתוקף, אינה מתאבלת על בעלה. נכון שמותר לה לפקוד ולהיות בצער, אבל השבת שבעה היא לא יושבת. שומעים? עכשיו, מה השאלה אם הבעל נתן לה את הגט בגלל שהוא פחד שהיא תצטרך לעבור יבום? מה פירוש יבום? בזמנם היו עושים או יבום או חליצה. אני אסביר את זה בקצרה. אדם שנפטר ללא ילדים ומת, עכשיו הוא מת סופית, אשתו נשארה עכשיו אלמנה בלי ילדים. היא רוצה עכשיו ללכת להתחתן, אסור לה.
הדרך היחידה שיכולה להתחתן זה על ידי שאחד מהאחים של בעלה שנפטר ייתנו לה חליצה. צריכים לשחרר אותה, זה כמו גירושין. איך עושים חליצה? האח מוריד את הנעל, יורקת על הנעל, מביישים קצת את האח הזה בבית דין שהוא לא רוצה לעשות ייבום, תכף אני אסביר מה זה ייבום. ואחרי שנועשה הטקס הזה היא מותרת לכל אדם. שומעים? אבל היו בזמנם גם עושים ייבום, מה פירוש? התורה אומרת שאם נפטר אדם ללא ילדים, אחד האחים צריך לייבם את אשתו. הכוונה להתחתן איתה, להכניס אותה להיריון, להביא ממנה ילדים, הילד שנולד קוראים אותו על שם האח שנפטר. כל מה שהאח השאיר ירושה, יורש המייבם. זאת אומרת, הוא גם מקבל על זה צ'ופר, זה לא... אם האישה אוהבת אותו והיא רוצה אותו, את האח, והוא מוצאת חן בעיניו, וגם הוא מקבל בית או קצת כסף וכו', מה רע? מצוין. וגם בזמנם, גם אם הוא היה נשוי, היה מותר לו גם לשאת אותה, היו נוסעים יותר מאישה אחת אם רוצים. זאת אומרת, הכל על פי דין ועל פי יתר התורה, וזה מצווה גם, לא סתם. מה קורה אם היא לא מוצאת חן בעיני האח? היא לא מוצאת חן בעיניו, הוא לא רוצה עכשיו להיות בעלה. אז הוא אומר לאח השני, תעשה אתה, לא רוצה. אז השלישי, לא רוצה. כל עוד אחד האחים רוצה, או שיקיים את היבום או חליצה. מה קורה אם היא לא רוצה? נגיד שהאחים האלה יצאו אחד אחד לא בדיוק לטעמה, ומביאים לה את הראשון, לא. השני, לא. השלישי, לא. כל אחד לא מוצא חן בעיניה. היא לא רוצה. אומרים לה, אבל בעלך, מה, את לא רוצה שיהיה לו זרע? עם כל הכבוד לבעלי, הוא לא היה הבעל הכי טוב בעולם, ואני לא עכשיו אסבול 20 שנה עם אחד שלא מוצא חן בעיניי בשביל בעלי. לא רוצה. מה עושים? אי אפשר להכריח אותה. נותנים לה חליצה. עכשיו, האח הולך למלחמה. נגיד שיש לו אח אחד, והוא האח הזה שלו, איך אומרים? חלאה לא קטנה, בלשון המתה. החלום הכי שחור שלו זה שאשתו, אהובתו, תיפול בידיים של האח החלאה הזה. אז מה הוא עושה? הוא אומר, אני מגרש אותך שתהיה גרושה, לא תהיה אלמנה, כי אם תהיה אלמנה, תצטרכי ממנו יבום. ואני כבר מכיר אותו, חליצה הוא לא ייתן לך, כל כך בקלות. קחי עכשיו גט, מה, שאני אחזור, נתחתן מחדש. ו... עכשיו אם הוא נפטר, באמת היא לא צריכה יבום, כי היא גרושה, גרושה לא צריכה יבום, היא התגרשה בחייה. אבל יש כאן נקודה מעניינת, איזה מין גרושה היא? היא לא גרושה באמת. הוא לא רצה באמת לגרש אותה, הוא אוהב אותה, הוא הולך למלחמה, אז הוא כדי למנוע מצב שיצטרך יבום, הוא נותן לה את הגט. עכשיו השאלה היא, האם היא יורשת אותו, מת במלחמה, היא באה לבית דין, רבותיי, הנה תשמעו עדים. שני עדים, השכנים, בואו תעידו. באים העדים אומרים, אתם יודעים למה הוא נתן לה את הגט? רק בשביל שאם יקרה לו משהו במלחמה, היא לא תיפול ביד של האח הזה, החלאה הזאת. זה כל הסיבה. אז מה יגידו הבית דין עכשיו? האם היא צריכה לרשת אותו? עכשיו, מתי אישה יורשת את בעלה? אישה אף פעם לא יורשת את בעלה, אם יש ילדים. אם יש בנים, הבנים יורשים. אם אין בנים, הבנות יורשות. כמו שהיה עם בנות צלופחד, באו למשה רבנו, אבינו מת ולא השתתף בחטא קורח ועדתו. למה? כי מי שהשתתף בחטא קורח ועדתו, ובלה אותו האדמה והוא מת משמיים, אז זה הנחלה שלו הלכה יחד איתו לעזאזל, איבד את הנחלה שלו. אבל מי שלא השתתף במחלוקת נגד משה, אלא מת מוות רגיל, או בחטאיו, או במשהו אחר. צלופחד, הוא מחלל השבת הראשון בהיסטוריה. איך שהוא חילל השבת, הוא קושש עצים, אסף קש, עשה ערמה, אסור זה נקרא לעשות ערמה בשבת, אסור לעשות ערמה, מערימים את, מקוששים עצים ועושים מזה ערמה, אסור לעשות ערמות בשבת. כיוון שהוא עשה את הערמה הזאת, באו אליו, הביאו אותו למשה רבנו, הכניס אותו למאסר. מה היה המאסר בזמנם? הם היו במדבר, לא היה סורגים. היו עושים בור עמוק באדמה, חופרים בור עמוק, מביאים 100 אנשים, חופרים בור עמוק, נגיד כמה מטרים בתוך האדמה, אי אפשר לצאת.
מורידים אותו בחבל בפנים, והוא בפנים. זורקים לו לשם אוכל. הוא לא יכול לצאת החוצה, זהו, זה בור עמוק מאוד. מוציאים אותו אחר כך עם חבל. זורקים לו חבל, מוציאים אותו. בכל אופן, זה נקרא מאסר. שמו אותו במאסר. משה רבנו לא ידע מה לעשות איתו. לא ידע. והשם אמר לו, תוציא אותו להורג, שכולם יראו מה הסוף של מחלל שבת. חבל שאצלנו בארץ, אף אחד לא קרא את התורה פעם אחת בחיים שלו, בקרב אחינו החילונים. אולי אם הם היו קוראים את הקטע הזה, משהו אצלם היה מזדעזע, שהאדם שהיה צדיק, צלופחד, והיו לו בנות צדיקות, הוא הלך, הגמרא אומרת שהוא הלך לעשות את זה ביודעין שיהרגו אותו. הוא הקריב את חייו, הוא רצה שכולם יראו, שיכנס בהם פחד מהיום הראשון, שיראו מה עונשו של מחלל שבת, כדי שאף אחד לא יעז יותר לחלל שבת. ובאמת התוכנית שלו הצליחה, לא חיללו שבת. עשו דברים אחרים במדבר, אבל שבת לא חיללו. בתימן מעולם לא היה מחלל שבת עד היום, מעולם, יותר מ-2000 שנה, אף פעם, אפילו לא אחד. במדבר לא היה מחלל שבת, צלופחד חילל שבת, הוציא אותו להורג. והקדוש ברוך הוא שידע שהוא חילל שבת לשם שמיים, על מנת להפחיד את העם שיראו מה יהיה הסוף שלהם, כדי למנוע בעתיד חילולי שבת, הוא הקריב את חייו, אף על פי כן גזר עליו עונש מוות. אז תארו לכם אחד שמחלל שבת מבחירה, מרצון, מתאווה, מה יהיה סופו? פשוט, זה קל וחומר פשוט, לא צריך להיות גאון כדי להבין את זה. שומעים? אז עכשיו מה קרה פה? באו בנות צלופחד למשה, אמרו לו, אבינו קיבל ירושה, קיבל נחלה, ואין לו בנים, אין לנו אחים. ומשה לא ידע מה לעשות איתם. ואז הקדוש ברוך הוא אמר, הן צודקות. אם אין לו בן, הבנות יורשות. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, מה, התורה שוביניסטית? אם בן אדם יש לו בן אחד ותשע בנות, השאיר $1,000,000. לכאורה, היו צריכים לחלק את זה עשירית לכל אחד, נכון? הבן לוקח את כל המיליון והבנות מקבלות כלום. איך זה יכול להיות? התשובה היא, רבותיי, שהבנות אז בזמנם במיוחד היו מתחתנות מגיל קטן מאוד, 12-13 היא כבר נשואה. זאת אומרת, עוד היא לא הספיקה להתחיל את החיים, היא כבר מתחתנת. נשים היו בוגרות מאוד בסבתות שלכם. שאלו את הסבתות שלכם באיזה גיל התחתנו לפני 50-60 שנה. זה לא מדובר עכשיו רק לפני 3,000 שנה. עד לפני דור שניים היו מתחתנים בגיל 12. איך שאישה הביאה סימנים של בגרות, שהתחילה להתבגר להיות אישה, יד יוצאת לשוק השידוכים ומתחתנים איתה. בכל אופן, זה היה מנהג העולם. אז ממילא, מה את דואגת? עוד שנייה את מתחתנת ויהיה לך בעל שיפרנס אותך. ומה יקרה אם היא לא מתחתנת? האחים חייבים לפרנס אותה מהעיזבון של האב. לא יכולים לזרוק אותה. מה לנו איתך? אני קיבלתי ירושה, לכי תעבדי. לא, צריך לפרנס אותה, ביום שהיא מתחתנת, הוא נפטר מהעול שלה. מה עם האישה? אישה לא יורשת את בעלה. הבנים אמרנו. אלא רבותיי, אישה היא הכי הרבה מוגנת. עוד לפני שהיא התחתנה, כבר היא קיבלה ביד מסמך, כמו צ'ק. כתובה. מה זה כתובה? שימו לב מה זה כתובה. כל הפמיניסטיות שהרבה מתוכם אין להם גרם של הבנה מה זה תורה ויהדות, נובחות בלי סוף נגד התורה, שוביניסטים, פרימיטיביים, טיפשות שכמותכם. התורה הגנה על האישה יותר מכל מדינה בהיסטוריה, כל חוקה לאומית, בינלאומית, מודרנית, לא הגנה על נשים כמו שהתורה הגנה על האישה היהודית. א', עוד לפני שהתחתנה, הוא כותב לה כבר כמה כסף התקבל. לא מוצא חן בעיניה, היא לא צריכה להתחתן, לא רוצה. איך שהוא מקדש אותה, הוא צריך לתת לה מתנה. טבעת, יעלום, כסף, מכונית, בית, מה שהיא רוצה. רוצה להתחתן איתי? רוצה וילה בסביון. היי, הגזמת, אני אקנה לך וילה בשיכון המזרח. אומרת, לא, לא, אני רוצה בסביון. רוצה אותי? סביון. אומרת לאבא שלו, אבא, שחרר קצת, נו, תפתח קצת את היד. אומר, אתה רוצה להרוג את אבא? אומר, מה אתה רוצה? אני רוצה להתחתן איתה. תוציא מהבלטות קצת. אז אבא שלו,
הוא לא רוצה לתת, אבל האמא, משה, אל תהיה קמצן, הוא תפס אישה טובה, תביא לו את ה3 מיליון, שיבנה וילה, נו. בנה לו וילה בסביון, היא מסכימה, התחתנה. זאת אומרת, היא קובעת את המחיר, רוצה או לא רוצה, זה א', עוד לפני שהתחתנה, הוא כבר כותב לה בחופה, כבר יש לה כתובה, כמה כסף יתקבל. היא רוצה, היא אומרת, יום אחד תתגרש ממני, אני רוצה $1,000,000. אם לא, אני לא מתחתנת. כותב לה $1,000,000. אוקיי, בסדר. מה הלאה? בכתובה כתוב, חייב לתת לה בית מכובד לגור בו, בגדים ללבוש, לראות מכובד בציבור, ויחסי אישות. זאת אומרת, עוד לפני שהאישה התחתנה, היא קיבלה בית, מקום לגור, בגדים ללבוש, אוכל לאכול, לזון ולפרנס אותה, לזון אותה גם כן. הכל לפי יכולתו, עשיר נותן לפי עשיר, אני נותן לפי אני. התחתנתי עם אני, זה מה יש. התחתנתי עם עשיר, מעצים אותו לתת לפי יכולתו, זה לא חוכמה. מה, תשמע, אני אתן לה כמה פירורי לחם לאכול. לא עובד ככה. צריך לתת לפי יכולתו. מתנות בחגים, הכל. ו... לא רק זה, הוא גם מתחייב לה בכתב עם שני עדים, שהוא חייב לחיות איתה יחסי אישות. הוא לא יכול לבגוד בה, הוא לא יכול ללכת עם נשים אחרות. לא רק זה גם, אם היא רוצה להיות איתו, הוא חייב להיות איתה. הוא לא יכול ללכת עם החבר'ה, יש משחק של ביתר. מחר, לא היום, יש משחק היום, יש גמר. כל השטויות האלה שדוחפים להם בטלוויזיה. עזבי אותי היום, אין לי זמן, אין כזה דבר, זה איסור מהתורה, זה כאילו לא הנחת תפילין היום. זה ההגנה של אישה. חוץ מזה, יש לה עוד הרבה פריבילגיות אחרות. חגים, חייב לקנות לה מתנות, חייב לעזור לה, חייב זה, החינוך של הילדים, הכל בידה, סומכים עליה בשמיים. אדם שמבזה את אשתו, הוא מאבד את כל פרנסתו, קדוש ברוך הוא מקפיד על דמעות של אישה, יש המון המון דברים להגנת האישה בתורה. ומה עושים הפרימיטיביים? התורה היא שוביניסטית. הפוך. להפך, אין דת בעולם או מסמך שיגן על האישה יותר. אין כזה דבר. אישה יש לה הרבה זכויות ביהדות וכו'. רק מה? באים החילונים בימינו ואומרים, טענה שעל פניה נשמעת מוצדקת, אבל אין טענה יותר שקרית ועוולה יותר גדולה ממנה. בואו נסביר, מה פירוש? יש היום נשים שהבעלים שלהם מעגנים אותם בכוונה. מה פירוש? הוא נפרד ממנה, היא לא רוצה אותו יותר בבית, קראה למשטרה, סילקו אותו מהבית. הוא לא רוצה לתת לה גט, לא תקבלי גט. נקמן, יש הרבה חלאות המין האנושי, מוכנים לסבול כל סבל שבעולם, כל עוד האישה תסבול ביחד איתם. העיקר לנקום בה. ובארץ, ביחסית לעולם, פה באמריקה בכלל אין מה לעשות, מה יכולים כבר לעשות לו. אבל בארץ, שעוד נותנים קצת זכויות לרבנות, יכולים לקחת לו את הרישיון נהיגה, אפילו להכניס אותו למאסר, לעשות צו עיכוב יציאה מארץ, יכולים לנקוט נגדו כמה צעדים שהם לא כל כך מרתיעים, אבל עדיף מכלום. פה למשל אין שום דבר, חוץ מלכתוב עליו מכתב מהבית דין שהוא רשע ואכזר ולתלות את זה בכל הקהילות, שאסור לעשות איתו עסקים ולשים אותו בחרם, שזה גם כן עונש מפחיד מאוד. אי אפשר לנקוט נגדו צעדים כגון מאסר או רישיון, או צו עיכוב יציאה מארצות הברית, אי אפשר, כי לבית דין כאן אין כוחות מממשלת ארצות הברית. בארץ שהקימו את החוקים ואת המדינה, עוד נתנו כוח לרבנות, כי החילונים לא רצו להתעסק בדברים כאלה, של גירושין וזה, זה כאב ראש גדול מאוד. קחו אתם הדתיים, תטפלו בזה. אתם מקדשים, אתם גם תגרשו. אז הרבנים אמרו, אבל תנו לנו כוח לגרש, אין לנו כוח. כל אחד, אז נתנו להם כמה, זרקו להם כמה סוכריות. מה הבעיה? בתורה כתוב, וככה זה ההלכה, אתם יכולים לקרוא גם ברמב״ם, שאדם שמסרב לתת גט לאשתו, בהתחלה מדברים איתו יפה, לא עזר, עוברים קצת ללחץ, מאיימים עליו בחרם, נוקטים נגדו כל מיני סנקציות, הכל, שמו אותו במאסר, לא נותן גט. אני אמות כאן בבית סוהר ולא אתן גט.
היא תשאר כל החיים הגונה, היא לא תתחתן עם אדם אחר. ככה הוא אומר, זהו, לא נותן גט. מה עכשיו אפשר לעשות? מה יכולים לעשות? מה אומרת התורה? מקים אותו עד שיאמר רוצה אני. אמרים לו, אין שום בעיות, אדוני. אתה לא רוצה את לכתוב לאשתך גט? עכשיו תגידו, אני אשאל אתכם שאלות. למה זה כזה חשוב הגט הזה? יש לך איזה זוג חילונים, כבר נפרדו 9 חודשים, הם לא חיים ביחד. הוא כבר עבר מחוץ לבית, הוא גר אצל ההורים שלו והיא אצל ההורים שלה, אין ביניהם שום קשר, שונאים אחד את השני שנאת מוות, והוא כבר הכירה בחור חדש, והוא לא רוצה לתת לה גט, ועכשיו היא הכירה חבר חדש, היא חיה איתו חיי אישות, התיילד ממנו ילדים, הילדים האלה ממזרים. אבל למה? היא כבר לא בקשר עם החבר, עם הבעל הקודם. אין, היא גמרה, שונאים אחד את השני, נפרדו. אין ביניהם יחסים יותר. מה הבעיה? תן לה ללכת עם מישהו אחר. אלא, אמר רבותיי, בתורה כתוב שמי שרוצה לגרש את אשתו, להתנתק מנה, הוא צריך לתת לה ספר קריטות. בתורה לא כתוב גט. גט זה מילה בלשון תורה שבעל פה, בלשון חכמים. למה קוראים לזה גט? גט, ג' וט' זה שני האותיות היחידות שהן לא מופיעות אף פעם סמוך בתורה. לא תמצא אחרי ג' אף פעם לא תמצא ט'. זה שני אותיות שהן ברוגז אחת עם השנייה. יש ג' הט' לא נצמדת אליו. וגם ג' בגימטריה זה 12, ג' זה 3, ט' זה 9. 12 שורות שכותבים ג' יש בזה סודות, זה לא סתם. טוב, בכל אופן, בתורה לא כתוב גט, בתורה כתוב ונתן לה ספר קריטות. כותבים מסמך, איך שהוא נותן לה את זה ביד, זה קורט בין הנשמות שלהם. ביום החופה, שתי הנשמות התחברו לאחת. נהיה ביניהם קשר רוחני. כל עוד לא ניתן הגט קריטות, ככה בורא עולם כתב. בורא עולם שמאחד את הנשמות ומזווג זיווגים, ביום החופה, הרי את מקודשת לי, איך ששם לה את הטבעת על היד, התחברו הנשמות. הדרך היחידה לנתק את הקשר בין הנשמות, הוא על ידי שייתן לה גט, ספר קריטות. ושיתקבל אותו ליד, ושיתסכים לקבל, ושהוא נותן, הכל בהסכמה, היא קיבלה אותו, הוא מרגיש לה, שם לה את זה על היד, היא לוקחת את זה, אותה שנייה היא נהייתה מותרת לעולם. עכשיו היא יכולה 10 שנים להיות פרודה ממנו. 10 שנים, הוא בכלל בבית סוהר. אין ביניהם שום יחסים, שונאת אותו, הרס לתח... אין שום הבדל. הנשמות עדיין קשורות זו בזו. ולא רק זה גם, יש הרבה פעמים בעולם שגבר עזב את הבית. הוא פרוד לגמרי מאשתו. הם לא חיים ביחד, ולא אכפת להם מהגט. היא לא מתכננת להתחתן, והוא כרגע לא בלחץ להתחתן, לכן הם דוחים את זה, אין להם ראש עכשיו לבתי משפט, רבנים. זה נשאר שנה, שנתיים, שלוש. גם זה רע מאוד. רע מאוד, למה? קודם כל זה מכשול, פתאום יהיה לה איזה תאווה, והיא תלך עם איזה גבר, והוא ייקשל באשת איש. גם האיש וגם האישה חייבים מוות. וכל, אמנם 4 מיטות בית דין בטלו, כי אין בית מקדש היום ואין סנהדרין, אבל הגמרא אומרת, אמנם אין סנהדרין ולא מוציאים להורג, אבל 4 מיטות בדין לא בטלו לעולם. מי שצריך סקילה נופל מאיזה בניין או ממעלית או מסולם או ממקום, נופל לו איזה סלע על הראש או איזה עץ מתמוטט עליו או שמקבל מכה מאוטו, זה סקילה. מי שצריך שריפה, לא צריך להגיד לכם כמה דרכים יש להישרף וכו'. וליח. מי שצריך חנק, נחנק משריפה, מעשן, נחנק מאיזה גז, נחנק בתביעה וכו'. ומי שצריך סעיף, פעם זה היה עם חרב, היום זה יכול להיות או יריעה, שעושה לו חור בראש, בלב והורג אותו, או סכינים, או דקירות, או כל הדברים האלה, או שאיזה רסיס מפצצה אף עליו, או שחפץ חד אף עליו, או כל מיני דרכים כאלה, כן? זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מחליף את זה בדרך הטבע. לכן, אם אתה נותן לאשתך להישאר ככה, ובסוף היא טיפול עם איזה מישהו, גם היא חייבת מוות, וגם אותו מישהו מסכן, נכשל באשת איש. קשה מאוד לתקן כזה אבון. וגם כל עוד הנשמות קשורות, בחיים לא תמצא זיווג חדש. מתי, יש כאלה אומרים, אני אשאיר אותה נשואה, אני לא ממהר להתגרש. אני בינתיים אחפש באתרי הכרויות. חילוני.
אני אמצא בחורה, יתחיל לצאת איתה, יתאהב בה, ברגע שאני אחליט להתחתן עם ההיא, הרי לא ייתנו לי להתחתן במדינה, אני נשוי לאישה אחרת, אז אני אשלח לה את הגט, מה בוער? בינתיים כמה שאפשר לענות אותה, כל המרבה, הרי זה משובח, ככה הוא חושב. שומעים? בקיצור, הוא לא יודע דבר אחד, שכל עוד שהנשמה שלו עדיין קשורה בשאלה, לא יבוא לו הזיווג המתאים. לא יבוא. וממילא יכול להיות שהשם באמת רוצה לשלוח לו זיווג חדש, כי אשתו עשתה לו כל מיני צרות, והנתה אותו והיא לא ראויה לו. אבל השם לא יכול לשלוח לו, כי הנשמות שלהם עדיין קשורות. ברגע שהוא התנתק ממנה, אז הקדוש ברוך הוא גוזר גזרות חדשות ומביא לו זיווג חדש. לכן כל אותם אלה שלא נותנים גט, בעצם הם הורסים לעצמם. אז בואו נחזור לשאלה ששאלתי. התורה אומרת, אם הוא לא מוכן לתת גט, היו באים מבית דין, לוקחים אותו לבית דין, היה אחד עם שוט, אתה נותן גט? לא. מרמיצים בו מכה ראשונה. אחרי המכה הראשונה, בדרך כלל זה היה נגמר. אוקיי, אוקיי, מהר, מהר, תביאו, אני אחתום. אומרים לו, אבל רגע, רגע, לפני שאתה חותם, תשכח רגע מהמכות. אתה חותם בלב שלם, אתה נותן, אתה רוצה לתת? אז השאלה, מה זה, איך אני לא רוצה לתת? אתם תיתנו לי עוד מכות. אתם מאלצים אותי לתת. אלא אומרים לך חז"ל, תראו מה זה יסוד חשוב. אדם מטבעו הוא רוצה לתת. הוא יודע שזה רצון השם וככה כתוב בתורה. רק מה, היצר הרע לא נותן. הקנאה, התאווה, הכבוד, הכעס, הנקמה, כל זה ממי בא? הכל מאיפה זה בא? זה בא מהיצרים הרעים של האדם, יצר לב האדם רע מנעוריו. תבטל רגע את היצר הרע של האדם הזה, תלחץ על כפתור, דקה אחת אין לו יצר הרע, תוך שנייה הוא רץ אליה, תני לי לתת לך חיבוק אחרון, ניפרד כידידים, אני אמשיך שלם לך, אין לו שום יצר הרע. הנה אני חותם לך את הגט, אז מה היא תגיד? לא, לא, אתה יודע מה, שיניתי דעתי, אם אתה כזה נחמד, בוא נחזור חזרה, כן? אבל היצר הרע עושה את שלו. אז ממילא באים החילונים וכל מיני פמיניסטיות. אי אפשר, צריכים לשנות פה את החוקים, עד מתי הנשים יהיו שבויות ביד הבעלים, נמאס כבר מהרבנות. רבותיי, מספיק כבר עם העוולה הזאת ועם השקרים, מספיק כבר עם עולם השקר הזה. אם המדינה הייתה נותנת לבית דין את הכוח שיש לבית משפט חילוני בענייני זוגיות, לא הייתה אישה אגונה אחת בשנה. אולי אחרי 20 שנה היית סופר בקושי על יד אחת או שניים כמה נשארו אגונות. אין. למה? כי היום הבעלים עושים מה שבא להם, מה אכפת לו? אז לא יהיה לו רישיון נהיגה. אז הוא ימציא איזה רישיון מזויף בחוץ לארץ, יביא רישיון. לא ינהג. ייסע באוטובוס, יש כאלה גם ככה אין להם אוטו, אז מה תעשה לו? אין לו רישיון בכלל. או שהוא לא נוהג, במילא, הוא במילא נוהג, לוקח תחבורה ציבורית, אז מה זה מזיז לו? צו עיכוב יציאה מהארץ, 80% מהישראלים לא יכולים להרשות לעצמם כרטיס לחוץ לארץ גם ככה. המצב חמור מאוד. קראתי לכם נתונים לפני 3 שבועות, לא? 41% מהמשפחות בארץ לא חוסכות שקל בחודש. בעל עובד, אישה עובדת, לפעמים יותר מעבודה אחת, לא חוסכים שקל כל החודש. 43% חוסכים 388 שקלים. $100. $100 בחודש. $100 בחודש חוסכים. אני שואל אתכם, משפחה עם 3 ילדים. משפחה עם 3 ילדים, אם יחסכו $100 ל-100 שנה, כמה כסף יהיה להם? $100,000 אחרי 100 שנה שעבדו כמו סבלים, הרגו את עצמם יום ולילה, לא יכולים לקנות דירה לילד אחת. עם כזה חיסכון הם צריכים לחיות 5,000 שנה כדי לחתן את כל 3 הילדים ולקנות להם בתים ולעזור להם להסתדר בחיים. אין להם בכלל סיכוי, סתם הכל זה, איך אומרים, העתיד שחור משחור. זאת אומרת, 41% ועוד 43%, זה נתונים של חילונים, לא שלי. פרסמו את זה בכל הארץ. יוצא
ש-84% מהמשפחות בארץ עניות. גם מי שחוסך $100 בחודש הוא עני, כן? זה ברור. הוא לא מתקדם לשום מקום, אין לו עתיד. לאן הוא יגיע, כן? כולם כמעט עניים, 84%. זה נתונים מזעזעים. פעם כתבו שחצי מיליון ילדים ישראלים הולכים לישון רעבים. אמרתי לעצמי, כמה כבר ילדים יש במדינה? יש בערך 6 מיליון יהודים במדינה. תוריד זקנים, תוריד מבוגרים, תוריד זה. כמה כבר ילדים יש? 2 מיליון אולי, 1.5 מיליון, לא יודע. 0.5 מיליון זה אחוזים ענקיים. מה זה פה? על כל 2-3 ילדים אחד רעב, הולך לישון עם בטן רעבה? מפחיד, מזעזע. הבנתם? איי, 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 כואב גם אפילו לדבר על זה. בכל אופן, נחזור לעניין. אז אם היו נותנים לרבנות את הכוח, אדוני, אתה לא נותן גט? אתה לא נותן גט? נגיד, יש לו ביזנס, סוגרים לך את הדלת, שולחים משטרה, שמים מנעול על החנות. אין ביזנס. החנות, המסעדה שלך סגורה עד להודעה חדשה. עד שהיא לא מקבלת גט, אין הכנסה. מקפיאים לו את החשבון בנק. צו עיכוב יציאה. לוקחים לו את הרישיון, לא נותנים לו שום דבר. זה בית משפט חילוני. אם היו נותנים לרבנות את הכוח, וגם אחרי כל זה שזה לא עזר, היו נותנים לתת לו כמה מכות עם שוט, מה יש להתבייש? אני לא מבין. רוצים הרי להציל אישה מלעגן אותה, היא עגונה. אתה רוצה שהאישה הזאת תשב 20-30 שנה, עכשיו אומללה, מסכנה, לא יכולה להקים משפחה, לא יכולה כלום, לא יכולה להתחתן? מה זה, אישה זה קרש? אין לה רגשות, אין לה חיים, מה הולך פה? לא נותנים כוח! ובסוף הם באים לבית משפט החילוני, זה בלתי נסבל שהאישה תלויה באותו בעל ולא נותן לה גט. ומתחילים עוד פעם כולם לנבוח ולכתוב בעיתונים וכו'. הבנתם מה קורה פה? תן לנו יד חופשית, לא תהיה אישה אחת עגונה, תוך 10 דקות כולם יקבלו גט. אבל מה יש לנו? אתה קושר לנו את הידיים ואת הרגליים ואומר, למה? למה אתה לא מציל? קשרת לי את הידיים ואת הרגליים ואתה שואל למה אני לא מציל? יש שקר יותר שזועק לשמיים מזה? בכלל, הכל כמעט זה שקר היום. הכל כמעט זה שקר. הכל כמעט זה שקר. אני שמעתי איזה אחת חברת כנסת שמאלנית שהיא אמרה ש... אני בכלל הופתעתי שלשמאלנים בכלל אכפת מזה, אבל אם לשמאלנית אכפת מזה, אז קל וחומר לימנים ולנורמלים, כן? היא אמרה שעכשיו היא מאה שנבחרה לכנסת, היא עבדה חזק על חוק, חוק של מה? שיימינג. יש לזה עכשיו שם חדש בארץ, קוראים לזה שיימינג, זו מילה אמריקאית. שם, כאילו בושה. שם, בושה. מה זה שיימינג? מאוד מאוד נפוץ עכשיו בארץ שכולם עושים שיימינג לכולם. מה הפירוש? כולם מביישים את כולם באינטרנט, כותבים דברים. אני כבר לא מדבר על העיתונים הרשמיים שכל יום מפרסמים דברים נגד פוליטיקאים ונגד אנשים ונגד חשודים. זה עוד עניין. סתם אנשים. למשל, אחד הייתה לו חברה, היה עושה איתה עבירות, בזמן שהם היו בעומק התאוות ובסמים שלהם, היא נתנה לו לצלם אותה. תנועות לא צנועות. לפעמים הוא צילם אותה גם בלי ידיעתה. ואז מה קורה? יום אחד הם נפרדים כמובן. הרי בסופו של דבר בעולם החילוני, הפרידה היא בלתי נמנעת. זה רק עניין של זמן. כמעט תמיד. אני אומר כמעט כי יש גם יוצא מן הכלל. אבל כמעט תמיד זה נגמר לא טוב. או בפרידה, או במלחמה, או בגירושין, לא משנה מה. ואז היצר הרע נכנס לתמונה. היא פגועה מזה שבגד בה, או הפוך, או שהוא פגוע מזה שהיא בגדה בו, או שהיא הפסיקה לאהוב אותו, או שהיא ביקשה להיפרד, או שהיא לקחה ממנו כספים, ועכשיו הוא פתאום מבין שהיא ניצלה אותו. לא יודע, יש לו כבר סיבות. השטן כבר בנה לו תיק בראש, איך מצווה לרמוס אותה. ואז מה הוא עושה? מפרסם באינטרנט את התמונות שלה. מפרסם תמונות שלה, לא צנועות, הורס לה את החיים. כיוון שהיו הרבה התאבדויות בארץ בגלל דברים כאלה, השמאלנית הזאת קמה ועשתה מעשה, והתחילה להילחם ובאה לשר החינוך, ועשתה כל מיני דברים, לא יודע מה עשתה בדיוק, והצליחו להעביר איזה חוק שמי שמפרסם תמונות של החברה שלו, של כל אדם, שהם לא צנועות באינטרנט, צפוי למאסר של עד 5 שנים.
סוף סוף משהו חיובי נעשה פה בממשלה, ממשלת סדום, כן? אבל מה זה, זה מספיק? ודאי שזה לא מספיק. צריך להטיל חוקים ומגבלות על כל העיתונים, על פייסבוק, על יוטיוב. אתם רוצים, כמו במדינות, כמו בסין, ערב הסעודית, שם הם לא מצייצים. פייסבוק, טוויטר, כל החברות האלה. פה, קודם כל, יש מקומות לא נותנים להם לפתוח בכלל, סוגרים אותם. הם הרבה יותר חכמים מאיתנו, כי הם יודעים, זה מביא חורבן למדינה, זה הורס את הנוער, זה גורם לפירוד בין האנשים, זה גורם לשנאת חינם, כולם רוצים לרצוח את כולם. זה נורא והיום. גם החיילים שכבר הולכים להילחם ביחד, כבר אחד שונא את השני. כי כל אחד, הכל זה, כל אחד זה, זה נהיה כבר בלגן אחד גדול. כולם, זה עדות, זה עניינים, זה כבר דעות קדומות. התקשורת הזאת מביאה חורבן והרס לעם. ואז מה קורה? שימו לב מה קורה פה. אדם חשוד נעצר, אלפי תגובות נגדו. מסכן, בסוף עוד 3 חודשים יסגרו את התיק נגדו. כלום לא היה. כלום. אבל כבר שחטו אותו. הוא כבר נאלץ להתפטר. דוגמה הכי טובה זה העינון הזה. איך קוראים לו? החבר כנסת הזה. מגל. חבר כנסת טרי. רק התחיל להצליח, באו כמה בחורות, טענו נגדו טענות, שהוא לא דיבר איתם לא נכון. בסופו של דבר, המשטרה בדקה את הזה נגדו, ולא היה כלום. אמרו, אולי הוא לא התנהג יפה, אבל לא היה שום מעשה פלילי. לא היה מעשה פלילי, הוא בינתיים איבד את העבודה שלו, איבד את הקריירה שלו, הוא היה צפוי יום אחד להיות ראש ממשלה אולי. אז בינתיים, אני מבטיח לכם שבסוף זה יהיה לטובתו, אבל תכלס, הבן אדם שילם מחיר יקר מאוד, פטר, קיבל בושות, אחרי חודש, חודשיים, ששחטו אותו בתקשורת, פתאום באו ואמרו, בדקנו ולא היה כלום נגדו. למה אתם לא בודקים קודם ואחרי זה מפרסמים מה יצא לכם? גם זה אסור דרך אגב מהתורה. גם אם בדקת ומצאת אותו אשם, לעת עתה, משטרה, אסור לה לפרסם עליו. מהתורה אסור לפרסם על האדם כלום. גם אם ירשיעו אותו בדין, בשביל מה צריך לכתוב על זה בעיתון? למה לבייש את אשתו ואת הילדים ואת ההורים? למה לבייש אנשים שהם בקשר איתו, את השותף שלו? בשביל מה צריך לפרסם את זה? מה התועלת שבזה? חוץ מסקרנות ורוע לב, לסמוח לעידו של אדם שעכשיו מקבל את מה שמגיע לו. למה צריך לפרסם את זה? אני אומר, ריבונו של עולם, זה אפילו כבר לא קשור לדעת. זה הומניות. הם מרחמים על מחבלים, על כל מיני פלסטינאים טרוריסטים ששוחטים את ילדינו יום ולילה, רצים להילחם שיהיה להם זכויות, שלא ייתנו להם בחקירות של השב"כ כמה אגרופים וביתות, שלא ידירו שינה מעיניו של אחמד ומוחמד, ובסוף אותו נבל כותב בעיתון נגד האנשים הכי טובים במדינה ושוחט אותם בדם קר לעיני כולם. אבל שזה יהיה מוחמד, או איך הוא רץ להגן עליו, סלט אחד, ממש סלט ירקות יש פה. נורא והיום מה שהולך פה. אז ממש נסיים בדבר אחד, ממש נשארו כמה דקות, תנו לי רק לסיים. תשמעו טוב. יש כזה דבר. בת איש כהן, תורה אומרת, ובת איש כהן כי תחל לזנות את אביה, היא מחללת באש תשרף. מה קורה לאישה נשואה שזנתה ובגדה בבעלה? הלכה עם מישהו ועשתה עבירה. מה העונש שלה בתורה? עונש מוות לשניהם, גם לנואף וגם לנואפת. איך הורגים אותה, את האישה? איך מוציאים אותה להורג? בחנק. זה המוות השלישי בחומרתו. עונש על בגידה מהתורה, ככה אמר בורא עולם, אישה שתזנה על בעלה, את לא רוצה את בעלה, תבקשי גט. לא רוצה, תתגרשי. את חיה עם איש אחד, הנשמה שלך קשורה בו, את הולכת להתאמה עם גבר אחר, עונש מוות בחנק. כמובן, אם היו עדים ויש ראיות וכו'. טוב. אבל אם היא בת כהן, לפני שהתחתנה קראו לה, אני יודע מה, מירי כהן, מרים כהן. עכשיו התחתנה עם איזה איציק אחד, זנתה עליו, תפסו אותה, הביאו אותה לסנדרין, יש הוכחות, עדים יעידו, הכל 100%. מה עושים לה? שימו לב לפסוק, ובת איש כהן,
כי תחל לזנות, את אביה היא מחללת, באש תשרף. עונש מוות בשריפה. עכשיו אני שואל אתכם, מה זה משנה אם היא בת של כהן או לא? יהודיה היא כן? כן. יהודיה זנתה. למה פה נותנים לה עונש יותר קל מפה? לא שזה קל, עונש מוות זה מוות, כן? אבל עדיין, העונש הוא יותר מהיר ופחות כואב מאשר שריפה, כן? אז השאלה, למה בשבת של כהן התורה החמירה יותר? ככה כתוב. התשובה, רבותיי, שימו לב טוב. מזעזע, אבל הכל פה אמת לאמיתה. שימו לב טוב. אחד שגדל בבית קדוש, ואחד שגדל בבית תמה, ושניהם עשו את אותה עבירה, האם הם מקבלים את אותו עונש? לא. התשובה אומרת התורה לא. את בת של כהן שמשרת בבית המקדש, מכובד, מורם מהעם, משפחה קדושה של אהרון הכהן, של משה רבנו. ממי יצא אהרון ומשה? בני אמרם. הכל התחיל במשפחה הכי חשובה בהיסטוריה של העולם. ההיסטוריה של העולם, לא היה בעולם משפחה יותר חשובה ממשפחת הכהנים. באף עם, באף אומה, באף דור ודור. ואת הולכת לזנות על בעלך כמו בהמה, בשביל זה תאווה או כל מיני דברים אחרים. ואם היא גדלה אצל סתם איזה סנדלר ישראלי בשוק, היא לא בת של משפחת המלכות. היא לא גדלה בגינוני מלכות, היא לא גדלה בבית של כהן קדוש שמשרת בבית המקדש. ממילא יש עליה טיפה קלה בדין. אם אבא שלך היה סתם אדם רגיל, אז כבר את בוודאי פחות בקדושה מבת של כהן. חוץ מזה יש עוד נקודה. שאת הולכת ועושה כזה מעשה, את מי את מביישת הכי הרבה בעולם? את אבא שלך. הבעל מרחמים עליו כולם, תראה מה אשתו עשתה לו, אז יש אליו הרבה סימפתיה. על מי כולם זועמים? על אבא שלה. תראה איזה פרוצה גידלת, איזה בושה, אדם כמוך יצא לו כזו ילדה? מאשימים את ההורים, אף על פי שזה ברוב המקרים לא מוצדק, כי ברוב המקרים זה לא אשמת ההורים, אבל אין מה לעשות, זה הדרך של העולם. מפנים אצבע כלפי האב. ואז האבא הזה מתבייש בושה נוראית. לכן אצל הערבים מרוב הבושה הם הולכים הורגים את הבנות האלה. לא רק שהן נשואות, גם כשהן רווקות, אם היא כבר אינה בתולה לפני הנישואים, האבא והאח הולכים הורגים אותה. בארץ שלנו, במדינת ישראל, הערבים אזרחי מדינת ישראל, אזרחי המדינה, וכל שכן אלה שגרים בשטחים והם לא אזרחי המדינה, כל שנה מוציאים את הבנות שלהם להורג ואף אחד לא פוצה פה. אתם יודעים למה? כשהמשטרה הולכת לחקור, אף אחד לא מדבר. יש אצלהם חוק ברזל. אף אחד לא מדבר, אף אחד לא מעיד. כולם יודעים, האבא הרג את הבת שלו על כבוד המשפחה. גם המשטרה יודעת. כולם יודעים. אומרים, לא שמענו, בחיית אללה, אומרים, בחיית אללה, לא ראינו כלום, לא שמענו כלום. אף אחד לא מלשין. שני סיבות. א', תלשין, יקרתו לך את הראש. ושתיים, הם בעצמם מזדהים עם זה. הם אומרים, מגיע לה. למה שנעזור לה? למה שנסגיר את האבא? ככה הם חושבים. למה? זנית? תמותי. ככה הם חושבים. אפילו בדור שלנו. אז הנקודה היא כזאת, שימו לב מה הולך פה, זה נורא, זה מזעזע, רק לדבר על זה אפילו, אבל מה הנקודה פה? האבא מתבייש מאוד. אז איזה אבא יש לו יותר בושה? אבא שהוא סתם איזה אלמוני, נגיד נהג אוטובוס, מי מכיר אותו? לא יודעים את השם שלו, לא יודעים מי הוא. יש לו, אני יודע, איזה חנות ירקות, מישהו יודע מי הוא, חוץ מהכמה קליינטים? אף אחד לא יודע מי הוא. אבל אם האבא שלה זה איזה רב חשוב, כולם יודעים מי הוא, מיד זה יתפרסם למיליון איש. אז ככל שהוא יותר חשוב, אפילו סתם ראש ממשלה, כן? מישהו שהוא חשוב, דמות ציבורית, ממילא הבושה שלו היא פי אלף, פי 20 אלף, פי 50 אלף, פי 100 אלף.
ההוא, יש לו 50 איש שיודעים עליו. שמעתם מה הבת של פלוני עשתה? כמה אנשים מתעניינים בזה? בני דודים, דודים, דודות, כמה שכנים, זהו. כמה איש? 100 איש מסתכלים על האבא הזה בבוז. אבל אם זה כהן גדול, כהן רציני, משהו חשוב, משפחת הכהנים, ויצא כזה דבר בארץ, שהבת שלו עשתה כזה דבר, זה דבר שמזעזע את כל העם. מסכן הזה הוא לא יכול להראות את הפנים שלו יותר. אומרת התורה, את אביה היא מחללת. מה זה מחללת? הוא היה קדוש, עכשיו בעיני העם הוא סתם כלום, חול. מה זה מחללת? מלשון חול. ממה באה המילה חילוני? ששבת זה יום חול בשבילם. היא מוציאה את הקדושה מאבא שלה בעיני העם. הקדוש ברוך הוא לא יכול לסבול את הביזיון הזה. באש תשרף, לא עלינו. איי, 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 נורא והיום. בכל אופן, העניין הוא כזה, תדעו לכם, כל אדם נשפט לפי מה שמצפים ממנו בשמיים. גדלת בבית חרדי, ירדת מן הדרך, העונש שלך קשה שבעתיים מאחד שגדל חילוני. שני חילונים, אחד גדל בקיבוץ, השני גדל במקום נגיד כמו ירושלים, ראה חרדים, ראה רבנים, שכנים שלא היו שומרי שבת, אבל הוא חילוני, אוהד ביתר. בשבת הם הולכים לבית הכנסת, והוא היה הולך לראות את אורי מלמיליאן באימקה. אורי מלמיליאן בעצמו היה דתי בילדותו. והוא בן אדם מאוד נחמד, מאוד טוב, הכל טוב ויפה. הכדורגל הוריד אותו מן הדרך. הלוואי שיחזור בתשובה, אבל אני אומר, הוא בעצמו, אני שמעתי פעם שראינו אותו. הוא אחד השחקנים הכי טובים שהיו בארץ, אם לא הכי טוב שהיה אי פעם. והוא אומר שהוא היה שומר מצוות. תמיד הוא נשאר אדם יחסית אגון ונחמד וכו', ואהוב על העם וכו'. אבל התאווה לכדורגל הורידה אותו מהדרך. כלומר, הכוונה, התחיל חלל שבת, היה הולך, ואז אתם יודעים, הוא נהיה מקצוען ונוסעים באוטו, ודבר הוליך לדבר, ואז הוא גם גדל ממילא ילדים חילונים. יום אחד הוא יעבור מן העולם, הוא יעמוד מול הקדוש ברוך הוא, ויגידו לו, נו, אז היית שחקן אדיר, אגדה, כישרון, הכל טוב יפה, עשית פה קריירה, כסף, כבוד. אבל תראה מה יצא מזה. היית יכול להיות רב גדול, היה לך ילדים שומרי מצוות, עכשיו הכל המשפחה, לאיזה כיוון הלכה? אחד חילונים והנחדים והשם ירחם, אני לא צריך לספר לכם כמה העולם החילוני הולך ומדרדר, שכבר הרבה מהם מתחתנים עם גויים. אומרים כאן, אחד אמר לי שהוא בדק פה בארצות הברית, מזעזע את הנשמה, מתוך 100 איש שהשם שלהם כהן, רק 15% מהם יהודים. שמעתם איזה אסון? ומדברים איתי עכשיו, שואה, לא שואה, זה שואה רוחנית הכי גדולה שיש בעולם זה. בהיסטוריה שלנו לא היה כזה דבר. אתם יודעים מה מדובר כאן? עכשיו אתה הולך באמריקה, כל יהודי באמריקה שומע השם רוזנפלד, מילר, קאץ, לוי, כהן, מזרחי, כל מיני שמות. אז מה הוא אומר? או, ג'ויש, ג'ויש, בוא, מה ג'ויש? רוב הסיכויים שהוא גוי. מה זה, כבוד הרב? קוראים לו לוי. אז מה? אמא שלו גויה. קוראים לו כהן, אמא שלו גויה. קוראים לו מזרחי, אמא שלו גויה. קוראים לו מילר, אמא שלו גויה. קוראים לו קאץ, אמא שלו גויה. אז מה זה משנה איך קוראים לו? הוא קרוי על שם האבא היהודי שלו. יש תורה מבורא עולם, יש אמת. הבא מן הגויה, קרוי בנה, הוא לא יהודי. מה? אתם רוצים לערער על המוסכמות, לערער על השם? השם מחליט איזה נשמה תיכנס בגוף. אבל הוא נחמד, הוא מזדהה עם צהל, הוא התנדב לצהל, הוא התנדב בקיבוץ, עשו לו בר מצווה, עשו לו ברית. מה זה משנה? הנשמה שבתוכו היא לא נשמה של יהודי, היא באה מעולם אחר. זהו זה, חד וחלק. גם כשהוא נפטר הוא הולך לעולם אחר. אחד השיעורים שלי, קם לי איזה בחור אחד, וזה לא היה בניו יורק. והתחיל לשאול אותי על בן של אבא ישראלי וגויה, אם יש סיכוי שהוא יהודי. אמרתי לו לא. הוא אמר, אבל אותו הילד אוהב תורה, הוא הולך לשיעורי תורה, הוא הולך לארץ, הוא לא מזדהה עם שום דבר מהצד של האמא.
רק עם הצד של אהבה. אמרתי לו, זה לא משנה, זה כל זה רגשות וכל מיני דמיונות. יש הלכה, יש חוק. בסוף התברר שהוא בן של איזה מפורסם אחד שהתחתן עם גויה, זה אחד, סלבריטי, מפורסם מאוד שהיה בזמן שאני הייתי נער. הוא התחתן עם גויה, הביא מן הילדים, וזה אחד הילדים. והוא שומע אותי קבוע, הנער הזה, הוא כבר לא נער, הוא שנות ה-20 לחייו, הילד הזה. הוא בעצמו נהיה סלבריטי בארץ. ובסוף הוא אמר לי שבגלל שהוא התחיל לשמוע את ההרצאות, הוא התחזק מאוד בדעת, הוא בכלל גוי. עכשיו הוא הולך להתגייר וללמוד בישיבה. ובינתיים ההורים שלו התגרשו, האבא והגויה, מזמן כבר. ואין לו הרבה קשר איתם, כי הוא כבר נהיה עצמאי. ובסוף הוא אמר, אמרתי לו, אז עכשיו שאתה הולך להתגייר בארץ ותשב ללמוד בישיבה, אולי הגיע הזמן שתחזיר את האבא הפלגמט שלך גם כן בתשובה. כי הבן אדם הזה הוא בצרות גדולות מאוד אם הוא לא יחזור בתשובה. מה אתה חושב, זה פשוט להתחתן עם גויות ולהביא ילדים לעולם, ואתה חושב שאין דין ואין דיין? ואתה יכול לכעוס עד מחר שאומרים לך את האמת בפנים. זה מה שכתוב בתורה. מה הוא אמר? תגיד לי שהתורה היא לא מבורא עולם, אין לי שום בעיה איתך, אני אוכיח לך, בוא נשב. נוכיח לך. אבל להגיד שמה שכתוב בתורה זה לא אמת, בלי לבדוק אם זה מבורא עולם או לא, מי אתה בכלל? מה זה מעניין אותנו מה תגיד? זה שאתה צועק, זה כמו שעכשיו אדם לבן יבוא ויצעק, אני לא לבן, אני שחור. או ששחור יבוא ויצעק, אני לא שחור, אני לבן. או שפרסי יצעק, אני לא פרסי, אני תימני. והתימני יצעק, אני לא תימני, אני שוודי. את מי זה מעניין? יודעים כולם מי אתה ומאיפה באת, נגמר הסיפור, מה? אנשים היום בעולם הזה כל כך חיים בשקר, השקר מול העיניים ומכחישים עדיין. וזה שאומר להם, אדוני, זה לא מה שקרה, זה לא מה שאתה. מוכנים לרצוח אותו. אמר לך את האמת בפנים, תהיה גבר. תגיד, אתה צודק, חטאתי, אביתי, פשעתי, ואני משלם את המחיר. זה התוצאות של המעשים שלי. תהיה גבר. תגיד, הרב צודק, מה אתם צועקים? אני עשיתי דבר נגד חוקי התורה. מאמינים בתורה או לא, זה עוד עניין. תבוא לסמינר, תצפה בסרט שלי, תורה ומדע, תכלית החיים. לא חסרים הוכחות. אבל זה מה שכתוב, הוא מדבר בשם התורה, הוא לא מדבר בשמו. רדו לו מהווריד, מה זה פה? מה הולך פה? What did the guy say? Back. הלך להתגייר. לא, after when you told him. אני לא יודע, אני ראיתי אותו פעם אחת בחיי ונגמר הסיפור, זהו. הלך לישיבה בארץ והגירו אותו שם, והוא לומד תורה, ברוך השם. לפחות הוא ניצל. מה יהיה עם אבא שלו? זה עוד סיפור. בכל אופן, הבנתם את הנקודה. הנקודה היא, רבותיי, ככל שהשם נתן לך יותר כישרון, יותר שכל, יותר כסף, יותר הורים טובים, קיבלת חינוך יותר טוב, היית בישיבה, למדת את האמת, זכית לשמוע דיסקים של רבנים טובים שמחברים ומראים את האמת, ונשארת חילוני, העונש שלך קשה שבעתיים מאחד שגדל בסיביר. לא ראה כלום, בחיים שלו לא יראו לו, לא יודע מה זה. חמץ, לא חמץ, תפילין, כלום, לא מבין. אותו חילוני, על מה ידונו אותו? רק על מצוות שהוא היה צריך לדעת מכוח השכל האנושי. מסברה הגיונית. למשל, לא תגנוב, לא צריך להיות דתי בשביל זה. זה מבינים שזה מעשה אסור. לא תרצח, לא לאנוס, לא לפגוע באנשים, לא לדבר עליהם לשון הרע, לא להמציא עליהם שקרים, לא לשלוח להם מישהו שיעשה להם פיתיון ויפיל אותם בפח, ואחר כך להפיץ עליהם שקרים ולהרוס להם את השם. זה דברים שלא צריך תורה בשביל זה. זה כל אדם שהוא בר דעת ויש לו לב של בשר, חייב לדעת. מי שמתנהג ככה, סימן שיש לו לב של אבן. אדם שעושה כאלה דברים. אז ממילא, אדם כזה, הוא לא יכול להגיד, אני מצטער, לא הייתי דתי, לא ידעתי. יגידו לו, מה זה שייך לדתי? אתה גנב, למה אתה גנב? מה זה שייך לדתי? אתה רוצח, מה זה שייך לדתי? אתה מוציא על אנשים עלילות, מה זה שייך לדתי? אתה מלכלך את הרחובות, זורק דברים, מלכלך, ואחרים צריכים להתכופף להרים. מה זה שייך לדתי? אתה מרמה ואתה מזייף, אתה מוכר סחורה גנובה, ומה? חסר דברים? אתה מוכר לאנשים רעל, אתה עושה כל מיני דבר.
על שבת לא ידברו איתו ביום הדין. הוא גדל בסיביר, מה אתה רוצה ממנו? איך הוא יכול לדעת שיש יום שבת? הוא גדל בקיבוץ, מי דיבר איתו על שבת בכלל? על חמץ לא ידברו איתו, על לולב לא ידברו איתו, על סוכה לא ידברו איתו, תפילין לא ידברו איתו, כי זה דברים שרק בזכות התורה למדנו, אבל דברים שהשכל האנושי מחייב, גם גויים חייבים בהם. יש טעות רווחת, הגויים חייבים בשבע מצוות בני נוח, כן, אבל יש להם הרבה יותר, יש להם קרוב ל-50 מצוות. יש הרבה מצוות שהן מחויבות משכל האנושי, למשל לכבד את ההורים, צריך בשביל זה תורה? נכון שאנחנו היהודים יש לנו הרבה הלכות שלמדנו מהר סיני, שמשה לימד אותנו מה שהשם לימד אותו. לכן אנחנו לא יושבים בכיסא של אבא, שהוא נכנס אנחנו עומדים, לא מתפרצים לדבריו. יש לנו הלכות שלמדנו מהתורה, אבל נגיד שלא היה לנו תורה חס ושלום, עדיין היינו מבינים שצריך לכבד את אבא, לאהוב אותו, לתת לו כבוד, להעריך את מה שעשה בשבילנו, גם את האימא וכו', מאכילים ורצים בשבילנו וגידלו אותנו. זה גם גויים מבינים מה צריך בשביל זה תורה. אז ממילא אחד שלא מכבד את ההורים שלו, חילוני שגדל בקיבוץ, יענישו אותו במלוא חומרת הדין, והוא לא יוכל לטעון, סליחה, ואני לא הייתי דתי, לא גדלתי בישיבה, גדלתי בקיבוץ, השפן קיבל נזלת, כן לציפור לימדו אותי, לא לימדו אותי עשרת הדיברות. זה לא, זה לא תהיה שום טענה, רבותיי, צריכים להבין את זה. ודרך אגב, שתדעו לכם, חילוני שיודע שיש אמת, יש תורה, יש דתיים, יש רבנים, יש הרצאות ביוטיוב, יש דיסקים בכל הארץ, דרך אגב, אם כבר הזכרנו, עדיין אנחנו צריכים מתנדבים והרבה לחלק את שאר הדיסקים של המיליון. מיליון דיסקים זה כמות ענקית של דיסקים, כל קופסה היא ענקית, יש בתוכה 1,000 דיסקים. אם בא אלינו בן אדם לחלק דיסקים, זה לוקח 100, זה לוקח 300, זה לוקח 500, 1,000 לוקח, 2,000 זה כבר נס. איך נחלק מיליון? אם בן אדם בא לוקח 100, והוא 200, וזה 500, וזה, אנחנו צריכים אלפי אנשים. ולכן אני קורא לכל אחד שמקשיב לי עכשיו, לא להתעלם, כתוב אסור להתעלם, אחיך, תראה את אחיך, חמור אחיך, חמור אחיך קורס, אל תתעלם, עזוב, תעזוב עמו, תעזור לו להרים. לא, כתוב בתורה חמור שונאך, אחד ששונא אותך, קל וחומר אחד שאוהב אותך, קל וחומר אחד שלא שונא אותך, סתם איזה חילוני, אכפת, לא אכפת לך ממנו שהוא יישאר ככה והוא לא יודע מה תכלית החיים? העיקר שאתה חזרת בתשובה, מה זה האנוכיות הזאת? כל אדם מחויב, זה לא, אפילו אני לא רוצה להגיד להתנדב, כי זה חיוב, אתה חייב, כמו שאתה חייב להניח תפילין, יותר חשוב, אם עכשיו יש שני מצוות, או ללכת להתפלל ולהניח תפילין, או ללכת להחזיר יהודי בתשובה, זה או זה או זה, מה קודם למה? תשובה, ופיקוח נפש, זה דוחה את כל התורה. יש פוסקים שאפילו התירו לחלל שבת להשיח חילוני לסמינר, עד כדי כך. במו אוזניי שמעתי תלמיד חכם, אומרים הסמינר מתחיל עוד שעה בניו ג'רזי, ואנחנו שעה וחצי מינימום נסיעה, ועם הפקקים יכול להיות שנגיע שעה אחרי כניסת שבת. והחילוני הזה, אני יודע, אם הוא הולך עכשיו לסמינר, רוב הסיכויים הוא חוזר בתשובה. מהר, קח אותו לסמינר. אין גוי שיסיע אתכם? אין גוי, כבוד הרב, אין גוי. אני איתו עכשיו, הוא מוכן ללכת. עכשיו הוא הסכים. קח אותו מהר לסמינר. ובאמת אותו אחד חזר בתשובה בסוף. הם הגיעו מאוחר, אבל הוא חזר בתשובה. בכל אופן, אתם מבינים את הנקודה פה. ממילא כל אחד ששומע אותי, כל מי שמתחזק, ומי שכבר התחזק, ומי שכבר בעל תשובה, לא משנה מי, גם מי שעדיין חילוני, ועדיין רק מקשיב להרצאות ועוד לא התחזק, מה מפריע לך? נא להתקשר לשחר שם היה צדיק, שמוסר נפש עבור הצלת נפשות יום ולילה, הוא ואשתו, 054-842-0242. דיסקים אתם מקבלים בחינם כמה שתרצו. נשים אותם בקיבוצים ובמושבים ובתל אביב ובכל חור נידח שיש שם אנשים שלא שמעו מעולם דברי תורה. מתוך הסקרנות הם שמים את הדיסק לראות מה יש שם, ועל כל 10, 2, 3, 4, 5 נתפסים ומצילים לעצמם את הנשמה. זה הצלת נפשות, זה לא צחוק, זה לנצח. השכר שלך בשמיים על כל אחד שיתחזק ולנצח נצחים.
גם אם תשמור מצוות אלף שנה, לא תרוויח מה שדיסק אחד שישפיע על יהודי יביא לך. איפה השכל שלכם, רבותיי? איפה השכל שלכם? אתם הולכים עובדים של 4,000, 5,000 שקלים כל היום וכל הלילה, הורגים את עצמכם של להביא $1,000 הביתה בחודש. ופה יש הזדמנות ביום אחד, יום חופש יש לך, קח את זה עם האוטו, תשים, תסתובב, סופרמרקט, בקניון, במשרד פה, במשרד שם, כל מקום שאתה רק יכול, איפה שאתה נכנס, על הדרך, במסעדה שעכשיו עצרת לאכול, שים שם חבילה, שים 100, שים 200, כל מקום על הדרך, פתחת בגאז', תוציא, שים פה, שים שם, הלכת לאיזה משחק כדורגל, שם יש ילדים, נערים, בפארק, שים שם על הדוכן, שים שם על הספסל, שים כל מקום שאפשר. להציף את הארץ בדיסקים האלה, מחזירים בתשובה, זה לא צחוק. זה לא דיסקים על פרשת השבוע, או נחמד, איזה סיפור יפה. זה ממש תופס אתאיסטים, הופך להם את הראש ב-180 מעלות, זה לא צחוק. וגם אלה שהיה להם אמונה ולא שומרים מצוות, מתחילים לשמור מצוות. כל מצווה ששומרים יבוא לך לחשבון לנצח. רבותיי, צריכים להבין את זה, זה חייבים לגמור את הדיסקים האלה. אנחנו מקווים שתוך חודש, חודשיים, נצליח לגמור את הכל. חילקנו בסביבות 300 ומשהו אלף דיסקים, זה לא מספיק. יש לנו עדיין שני שליש לחלק. וברוך השם, מהדיסקים שחילקנו כבר קיבלתי אין סוף אימיילים. אין סוף אימיילים. איך אנשים כבר התחילו לשמור מצוות. תוך חודש כבר שומרים מצוות. הלכו לישיבות. אתם יכולים לשאול פה את אייזק. כל יום אני שולח לו אנשים לטיפול. אני לא יכול להשתלט עליהם. הוא מנווט אותם לכל מיני רבנים בארץ. בעזרת השם אנחנו עומדים לפתוח מרכז תמיכה לכל הבעלי תשובה, שכל היום וכל הלילה יתמכו בבעלי תשובה חדשים. ידריכו אותם, יענו להם, יזווגו אותם עם חברותות ללמוד, יכניסו אותם לבתי כנסת, יארגנו להם תפילין, כל מה שצריך. כל, אנחנו מתקדמים ברוך השם. יהיה רצון שנזכה כמה שיותר יהודים להציל לפני ביאת משיח. במהרה בימינו, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.